אמירת בעזרת השם. בעזרת השם. מה משמעותו? טוב להגיד, לא טוב להגיד. טוב להגיד, וכל המרבה, כל המרבה הרי זה משובח. לא? אה? מה זה בעזרת השם? מה זה אומר? מה זה אומר? בוא נלך לפשט, מה זה אומר? זה אומר שאם אלוקים ירצה... בוא נגיד למה זה טוב, למה זה רע. מה זה בעזרת השם? אני אפגוש אותך בשעה 7 בעזרת השם. פירושו, תזכיר לעצמך, זה לא אני שולט, זה מישהו שולט בי אם אני אפגוש אותו. מצד אחד זה טוב, כי זה מזכיר לך שאתה כלום, מצד שני זה רע, כי זה גורם לך לחשוב שאתה משהו. אני אסביר. מצד אחד, שאתה אומר למישהו, אתה יודע, אני אפגוש אותך פה ופה ופה בעזרת השם, או אם ירצה השם אני אפגוש אותך. זאת אומרת, במובן של, תראה, אני, אין לי כוח מעצמי, אני מתבטא לאלוהי, מה שיהיה, הכל טוב. או הכל מקובל. מההיבט הזה זה טוב, אם ירצה השם, בעזרת השם, אתה בעצם זוכר שאתה מבטל את ישותך. מצד שני, מהנו? אני מרצה השם, בעזרת השם, כאילו אומר, אני לא תלוי בי, אני רק כעת ביד הסופר. מצד שני, מה ההפך שלו? זאת אומרת, בעזרת השם, מרצה השם, אתה כאילו מפריד את עצמך מאלוהים, כי אתה כאילו אומר, אני משהו. בעזרת השם, אני אפגוש אותך, אבל זה גם בעזרתי, כי אם אני לא יהיה פה, אני לא יכול לגרום אלוהים, לא יכול לגרום לי לפגוש אותך. עוד פעם. שאתה אומר, בעזרת השם, ניפגש שם אחרי צהריים. עכשיו, אם ירצה השם, ניפגש שם אחרי צהריים. אבל זה לא רק אם ירצה השם, כי מצד אחד אתה אומר, תראה, זה לא תלוי רק בי אם ניפגש אחרי צהריים, אבל זה תלוי, אז במה זה תלוי? ברצונו של אלוהים. עכשיו שים לב, האם זה תלוי רק ברצונו של אלוהים, או גם ברצונו של אלוהים? כי אם אתה לא תהיה קיים, אז איך תוכלו להיפגש אחרי צהריים? זאת אומרת, אם אלוהים יגרום לי לפגוש אותך, אז אני אפגוש אותך, אבל עדיין גם אני צריך לפגוש אותך. כשאתה אומר, אם ירצה השם, אתה בעצם אומר, אני בפני עצמי, אלוהים זה שם, והוא מפעיל אותי לפגוש אותך. אבל למה זה כפירה? כי אתה בכלל קיים? מה זה אם ירצה השם? אם ירצה השם שאתה תפגוש אותי, למה אני קיים בכלל? כאילו, אני לא קיים בכלל. אם אני לא קיים, אז מה שאך, אם אלוהים יגרום לי לרצות לפגוש אותך, מי אתה בכלל? איך בכלל בא לך הראש למחשבה, אם ירצה השם שאני אפגוש אותך? מי אתה בכלל? איפה אתה שקוף? כי נגיד הפיל, יכול להגיד, תראה, אם היה פה פיל, הפיל אומר, אם הוא ירצה, הוא יוציא אותי החוצה, נגיד. אבל האם הפיל השקוף יכול להגיד, אתה יודע, תגיד ששני פילים שקופים מדברים, אתה יודע, אם אליעד ירצה, אנחנו ניפגש שם. אתה בכלל לא קיים. מה אתה מדבר בכלל? זאת אומרת, כשאתה אומר, אם ירצה השם ובעזרת השם, אתה כאילו הופך את עצמך למשהו ממשי, כאילו יש אני עת ביד הסופר, ויש אני גם לא עת. יש אני הסופר. יש בן אדם שהוא עת, והוא חושב שהוא הסופר. ושאני אומר, לא, אם ירצה השם, אני לא, אין לי כוח משל עצמי, זה אם ירצה השם, אז יש לי כוח. אוקיי? שאז הוא בעצם אומר, אני עת ביד הסופר. אבל גם להיות עת, זה יותר מדי. אתה בכלל קיים? מה זה אם ירצה השם? למה יש משהו חוץ ממנו? למה יש בכלל אפשרות שהוא... למה... עכשיו, זה היבט אחד. עכשיו, היבט נוסף, מה זה אם ירצה השם? למה? מה? וכי עלה בדעתך שיכול להיות שיקרה משהו בלי שהוא ירצה? וזה אומר, בעזרת השם. מה זאת אומרת בעזרת השם? למה? מה? חשבת שיש משהו שזה בלי עזרתו? מה, אתה עד עכשיו היית כופר? ושאתה אומר לאשתך, תביא לי במקרה משהו, אתה אומר לה, אם ירצה השם תביא לי משהו? או בעזרת השם תביא לי משהו? לא. מה, למה לא? רגע, אבל זה גם בעזרת השם. ולפני שאתה נושם, אתה גם אומר בעזרת השם אני רוצה לנשום? מה, שכחת שזה בעזרת השם? מה, רק כשיש לך איזה סיפור גדול אתה אומר בעזרת השם? תמיד זה בעזרת השם. יש פה אלמנט גם שזה לקיחת אחריות. זה טוב שהוא לא, לא, אנחנו מדברים הכל מהזווית של הכל מאלוהי. ביחס, אם נאמר שאתה צריך לקחת אחריות על הכל, אז מה זה בעזרת השם? אתה צריך להגיד, אני שום דבר לא בעזרת השם, אפילו אם ירד גשם או לא זה בשליטתי. אבל אנשים חושבים שהכל בשליטתו של אלוהים. זאת אומרת, אז למה אתה צריך להגיד בעזרת השם? אתה יודע, כשאתה אומר משהו... זה מראה על הספקות שלך. זה מראה על ההפך שלו. כשאתה אומר תודה, זה אומר שעד עכשיו לא חווית תודה. כשבן אדם אומר לאלוהים, אלוהים אני אוהב אותך. סליחה? למה? מה היה משהו קודם אחר? מה נסגר? אבל
אתה מבין את הכוונה? כשאתה אומר על משהו שהוא טוב, זה אומר שקודם היה רע. כי עיקרון, כשאתה אומר איזה כיף לי, בעצם סיפרת שעליך קודם רע. ולך קודם רע, איך כיף לך? כשאתה אומר לאלוהים תודה, זה אומר שעשית, זה אומר שלפני כן אתה כעסת עליו. אם כלומר תגיד תודה, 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 תודה על הכל, ובאמת תהיה בחוויית הודעה נצחית, אז כבר לא תוכל יותר להגיד תודה, לא תהיה על מה אני אומר תודה, אבל זה תמיד טוב. נכון. זאת אומרת, בעזרת השם זה סוג של כפירה, זה כאילו אתה אומר, יש עוד מלבדו, ואני גם לא תמיד זה ממנו, אתה יבוא דתי ויגיד, לא, אני רוצה להזכיר לעצמי שזה מאלוהים. קודם כל, אתה נוכל, למה נוכל? אולי אם תבין שזה מאלוהים, לא תצטרך להזכיר אותך שזה מאלוהים. דבר שני, מה זה אני רוצה להזכיר לעצמי שזה מאלוהים? זה כפירה. מה, בזה שאתה לא זוכר שזה מאלוהים, זה לא מאלוהים? אז אני רוצה להזכיר לעצמי שזה מאלוהים. רגע, האם אתה זוכר שזה שאתה לא זוכר שזה מאלוהים, זה מאלוהים? אני אגיד לך, יש לי בחירה. יש לך בחירה, אז לא הכל מאלוהים. אז למה אתה צריך להגיד בעזרת השם, יש לך בחירה? אם הכל מאלוהים, אז הכל מאלוהים. דבר שאתה לא אומר בעזרת השם זה מאלוהים. חוץ מדי, כשאתה אומר בעזרת השם, אתה בעצם מכניס לעצמך למוח שיש דברים שהם לא ממנו. כשאתה אומר זה בעזרת השם ולא בכוחי ועוצם ידי. כשאתה מחזק את המחשבה בעזרת השם ולא ההפך. אז אתה מראה, יש גם הפך. אבל אם תפסיק להגיד בעזרת השם, אז גם, אולי גם אין כוחי ועוצם ידי, כבר לא יהיה משמעות ל... אם הכל ממני או הכל מאלוהים. אבל כשאתה אומר לא, הכל מאלוהים, הכל מאלוהים, הכל מאלוהים, כל פעם שאתה אומר הכל מאלוהים, אם אתה מבין מה אתה אומר, ובשביל זה במוח צריך לקפוץ ההפך שלו. הבנת? כן. טוב מאוד.